ראיל זגורי עם הקרן הקצרה לוונדרסון, כדור מסוכן לרחבה, והנה 1-0 של סכנין! פתיחה מושלמת לטל בנין ולשחקנים שלו, זהו עטה ג'אבר שמהמם את כל יושבי האצטדיון עם שער בארבע דקה הרביעית. ביתר ירושלים 0, בני סכנין 1. וזה עבד לטל בנין כי ביתר ירושלים לא הייתה מסודרת, ראינו את הוצאת הקרן הזאת, אף אחד לא לוקח את וונדרסון שנותנים לו להגביע את החופש, ועטה ג'אבר פשוט בורח מכל הגנת ביתר, מחליק נהדר, שער שני שלו מאז שהוא חזר מהפציעה, כבש גם נגד אשדוד, לדעתי גם בראש וגם פה, איזה יופי של החלקה, איזו שמירה רעה של ביתר ירושלים בנייחים, היא קבוצת נייחים התקפית מצוינת, אבל היא סופגת גם הרבה בנייחים, ועטה ג'אבר עם כניסה נהדרת לפינה הקרובה. פינה קרובה זה הנקודה החלשה של כל הגנה. שאני לא ראיתי הרבה זמן, אם בכלל, אם בכלל. הנה ג'ורג'יניו, נופל, יש פה פנדל, יש פה לדעתי פנדל, השופט אומר שלא. וואו, אני רוצה לבדוק את זה שוב. ארז פפיר יאמר בזכותו, עמד קרוב מאוד לאירוע. בוא נראה אם ג'ורג'יניו נדחף שם. האמת שלא. הנה המסירה אליו. לא. זה לא פנדל. אני רוצה להגיד לך משהו, אני חושב שהוא חשב על הביתה ועל הקרסול שלו, הוא אמר שהוא מעדיף למשוך פנדל פה, לתפוס את השופט לא מוכן. אבל דרך אגב, בעיניי זה גם צהוב לג'ורג'יניו. ניסה להכשיל את השופט. מוגרבי בועד מרחוק, רחוק מאוד. אוי, איזו טעות! עכשיו מוגרבי כבר יכול להניש פעם נוספת, וזה הולך פנימה, שער עצמי של קליימן, 2-0 לבני סכנין. איזו טעות איומה של השוער של ביתר ירושלים, פירס מוגרבי מעניש על הטעות הזו, וסכנין עולה ליתרון של 2-0. גול גדול של מוגרבי, הוא חיכה למי למסור, הוא ראה שקליימן גונב. זה גול של קליימן. אבל הוא ראה שקליימן גונב. קודם כל דיברנו על זה שהם מנסים לחטוף לשחקני ביתר שעושים הרבה מאוד טעות בענת כדור. הוא רואה שקליימן בחוץ, הוא רואה שקליימן, לא כל שחקן רואה שהשוער גונב, הוא פשוט פותח לו את הפינה. הוא לא בעט, אומרי, הוא לא בעט, הוא ניסה להעביר כדור רוחב. אני חושב שהוא ראה את קליימן, הוא מרים את הראש, תראה כמה הוא מרים את הראש, הוא מרים את הראש, הוא רואה שקליימן יצא החוצה לדעתי. אתה מסכים איתי שקליימן צריך לתפוס את הכדור הזה בכל צורה שהיא? לא משנה אם מוגרבי רצה או לא רצה, אייסטר טעה בפעם הראשונה, קליימן טעה בפעם השנייה, אבל שחקן צריך לדעת לנצל את זה. ניצל את זה עד הסוף. ובוא ניתן קרדיט למוגרבי שהוא הכי התכוון. 2-0. ויאף מקבל את זה בחזרה מג'ורג'יניו, שכטר נותן לו, ואיזה גול גדול! אופיר קריאף חזר לביתר ירושלים, ואיזו חזרה מרשימה זו. שער בלתי רגיל. הוא פשוט שרף פה את כל המגרש, דאבל פאסים עם כל השחקנים, עד שהוא שולח את החץ הזה לרשת של קנדיל. שער ענק. 2-1, יש לנו פה משחק. תראה איזה דרך הוא עושה. קודם כל שער פנטסטי של אופיר קריאף, איך הוא עובר דרך כל קישור של סכנין, שעבד כל כך יפה במחצית הזאת. סוף סוף מישהו מהקישור של ביתר ירושלים, מתקתק דברים בנגיעה. אייסטר עם הכדור. איזו הקבעה, והנה 2-2! אף אחד לא שומר את ברן, הוא אומר תודה, וכובש! פתיחה חלומית למחצית השנייה עבור ביתר ירושלים. יש לה... ככה, כמו שהיא שמרה בהתקפה הזאת, היא גם תפסיד פה. ככה לא עולים למחצית שנייה. מחצית ראשונה הייתה אגרסיבית חכמה, לא כתראה טוטמן שהוא נותן לו כל כך הרבה שטח להרים, ותרועד הסוף פשוט נכנס, לא מסתכל על השחקן מאחורה, לא מזהה לאן הולך הכדור. בתחילת המשחק דיברנו על זה ששני הרגילים של סכנין השנה מאוד איטיים בהגנה, לא מגיבים נכון. הרמה נהדרת, מושלמת של אייסטר. ומראה, נוגח כל כך נכון לפינה, איזה יופי של סיומת יש לשחקן הזה שהגיע על תקן, שחקן משלים בקושי, ומתגלה כרכש מאוד מאוד מוצלח, איזה קור רוח. גלים, הם תוקפים, ואיזה שעה של אייסטר! או, מרסל אייסטר!
האם יש לנו עוד מועמד לשער העונה? כנראה שכן. ביתר ירושלים 4, בני סכנין 2. ארסלייסטר בגדולתו, תראה איזה שמאלית הוא שולח, קופי פייסט לחיבורים לשער נגד הפועל באר שבע, ממש מאותו מקום, אותו סיבוב של הכדור שנכנס פנימה ויוצא החוצה, מה שמתה את כדור.